הזדמנות אחרונה. איפה הילדה? אני באמת לא יודע. אתה רוצה להרוג אותו? אני רוצה לדעת איפה הוא קבר את הראש של הבת שלי. ירצה הגורל והוא ימות בתהליך, מבודה, מאי ספיקת חמצן, לא תראה אותי בוכה. מניאקים פחדים ממניאקים. אני חייב לענות לאחרת היא משתוללת. מצטער, אבל אני רוצה לשמוע איך הסיפור הזה נגמר.